שלום לכולם, כאן מרינה מאלי, אסטרולוגית ונומרולוגית, ואנחנו מדברים על ליקוי ירח חלקי שמתרחש היום, 28 לאוקטובר, בשעה 23:14. הוא מתקיים בשש מעלות של מזל שור בירח מלא. זהו הליקוי האחרון על ציר המזלות שור הקרב, והוא מתרחש בשילוב עם ראש דרקון. זה אומר שהוא קובע את עתידנו. השלב הראשוני של הליקוי מתחיל ב-10:35 בלילה, ושיא הליקוי מגיע ב-11:14, והוא מסתיים ב-11:52 בלילה. כרגיל אני לא ממליצה לצפות בליקוי כי האנרגיות שלו לא כל כך טובות בשבילנו. סמוך לליקוי המצב הרגשי והפסיכולוגי שלנו משתנה ומשפיע על אירועי החיים שלנו, מוסיף מתח ברמה האישית וגם ברמה גדולה יותר, המשפיע על כל המדינה והעולם מסביבנו. ליקוי במזל שור מדבר על הבניה מחודשת ושינויים בתחום החומרי שלנו, המשאבים שלנו, הביטחון החומרי והפיזי שלנו, הרווחה שלנו. הירח במזל שור נמצא בנקודת החוזק שלו בשילוב עם ראש דרקון, וכך הוא קובע את עתידנו בהקשר לתחומים האלו. כעת עולות סוגיות של חילופי משאבים עם אנשים אחרים ובין העמים. חשוב לעקוב אחרי הקשר בין מה שאנחנו נותנים לאחרים למה שאנחנו מקבלים מאחרים, ולתקן את העיוותים אם הם קורים. החיבור של מרקורי עם מאדים גורם לנו לאיבוד שליטה על הרגשות שלנו, גורם לנו לפעולה אימפולסיבית, להתעסקות יתר בדברים מיותרים, להתנגשויות, למציאת פגמים קטנים. לכל זה יש השפעה מערערת על חיינו, ויהיו לה השלכות שליליות מתמשכות. יהיו פרובוקציות, אבל איך שנגיב אליהם, כך נמשיך להבנות תהליכים קרמטיים דומים לאלו גם בחיים שלנו. נקודת הליקוי מודגשת על ידי מאדים מרקורי, ירח, שחור, שמש, וזה אומר שכל המתח הזה יתבטא במהלך השבועות הקרובים. והחיבור של הירח עם צדק מרחיב ומגביר את המתח הזה. אם נוכל להשתמש באנרגיות האלו בצורה בונה יותר, לכוון אותם ליצירה, לשיתופי פעולה מכל מיני סוגים, חיבור עם העולם, אז אנחנו נקבל שינויים חיוביים בנושאים האלו, במקום ההפסדים שיכולים לקרות. כולנו, כולל בעלי הכוח ומקבלי ההחלטות, צריכים להתאמץ ולשמור על שליטה ואיפוק, ולא לאפשר לרגשות שליליים לשלוט בנו. הרי השפעת הרגשות האלה על בחירות גורליות, על חיינו העתידיים, גוברת דווקא בזמן הזה, בזמן של הליקוי, בזמן של עונת הליקויים, שעדיין לא נגמרת עם הליקוי הזה. היא תימשך עוד כשבוע לפחות, ותמשיך להשפיע עלינו. במהלך התקופה הזו חשוב להקשיב רק ללב שלנו, רק לאינטואיציה, לא לרגשות, ללב, פנימה, בהתבוננות פנימית לאינטואיציה שלנו, ולא למוח ולא להיגיון שאומרים לנו משהו אחר. והם בדרך כלל מבוססים על תוכניות ישנות שכבר לא כל כך רלוונטיות עבורנו, כי הליקוי הזה דורש שינוי מאיתנו. ליקוי ירח תמיד עובד עם המצבים הפנימיים שלנו, זה קשור לרגשות שלנו, לתגובות הפסיכו-רגשיות שלנו, ליכולת לקיים אינטראקציות ברמה טובה עם הסביבה, וזה מה שעוזר לנו לבנות מערכות יחסים הרמוניות עם האחרים. הנושא של הליקוי הזה קשור ליכולת לשנות את החסימות הרגשית שלנו, המגבלות שלנו, הפחדים וכל מה שבאמת מונע מאיתנו לחשוף את עצמנו ולהתקדם הלאה. במהלך ליקוי ירח אנחנו יכולים להשתחרר מכל מה שמזיק ומפריע לחיינו. תנסו לנקות
לטהר כמה שאפשר את המישור הנפשי שלנו, המחשבות שלנו, האסטרליה, הרגשות שלנו, ויהיה מצוין אם גם נוכל לנקות את המישור הפיזי, הגוף שלנו והבית שלנו, להוציא את כל מה שכבר מפריע ומיותר ולזרוק אותו. ליקוי הירח משפיע בצורה חזקה במיוחד על מזלות השמש והאופק, שור, בתולה, גדי, אריה ועקרב, ובכך זה משפיע על כל אחד באופן אישי כמובן, ומה זה בדיוק ואיך זה משפיע על כל אחד באופן אישי אנחנו נוכל לראות רק במפה האישית שלנו, בהתאם לבית ואספקטים שקשורים לליקוי הזה. זהו הליקוי האחרון על ציר מזל שור ועקרב במשך 9 שנים הבאות. מספר שבועות לפני ואחרי הליקוי מרכז את כל התוצאות של השינויים שקרו לנו במהלך השנתיים האחרונות. והבחירות שאנחנו עושים דווקא עכשיו קובעות את מצב העניינים ל9 שנים הבאות. ההשפעה של הליקוי הזה על חיינו תלויה באיך אנחנו מגיבים לאירועים עכשוויים ובאילו החלטות אנחנו נקבל בזמן הזה. אנחנו צריכים בעקבות הליקוי וההשפעות שלו להשתנות מבפנים, והגורל העתידי שלנו תלוי בשינויים האלו. מאחלת לכולנו הצלחה במעבר התקופה הזאת, רוגע ושקט. להתראות.